יום אחד אבי בא לי, אמר לי, בוא, יש כמה חברים משחקים קלפים, וזה יותר מעניין, כסף וזה. אני מגיע לשם, איזה חברים גדולים לנו באיזה 20 שנה. מסתכלים עלינו, ילדים בני 17, מה אתם עושים פה בכלל? בקיצור, אתה יודע, אחרי שאתה מפסיד, אז אני חושב קצת זמן לנשום, ואחרי זה מתחיל הלחץ. תביא את הכסף, תביא את הכסף, תביא את הכסף, תביא את הכסף, אם לא יהיה בלגן. אני נפלתי חזק, לא האמנתי שזה יקרה לי, בחיים. עוד מכה ועוד מכה ועוד מכה, אין לך כבר כוח לקנות. תמסור לעולם כולו כי אני זכאי. בשביל להכניס כסף חוקי אתה צריך גם להשקיע כסף. אין כסף להשקיע, אז הולכים... גונבים. מה אתה חסד ההוא? לא לי לקנית. איזה שיער רב לונדיני, אז אני רוצה... ואם הוא בכל זאת יפתח קפה על נרח הגיר, הוא יעשה איתו משהו? אם הוא לא יעשה, אני אעשה, זה לא תהיה הבעיה. אבל מה שאני אעשה זה לא להקליף את זה. אתה מבין, אני לא כזה מודאג. קורה משהו, מקסימום, אני יורד למטה, ו... כמו שנאמר בשפת התורה, יעשה ויברח. אתה מבין, אף אחד לא גאה, אני לא מכיר אף בן אדם שהיה פורץ, עושה קומילות שהיה גאה בזה, אתה מבין? תכלס, אין בן אדם שהוא גאה, זה לא המקצוע הכי מכובד בעולם, כן? לצערי, הגדול שלי זה שלא משנה כמה אני אפול. תמיד אני רוצה לעשות משהו יותר גדול.